הזמן ככה הוא לא יוצא יותר לעבודה קשה לחיות בלי פרנסה מובטחה כשיש בבית ילד וילדה פשוט אמרו לו אתה צריך ללכת שנים עבד בפרך בלי תלונות מאיפה הוא יביא הביתה לחם כבר נגמרו לו כל החסרונות המדפים מתפוצצים משפע הם בשבילו גבוהים יותר מדי כי לשלם מזמן אין לו מאיפה ואין בהקפה ואין אשראי הילד הגדול זקוק לבגד לבית הספר הוא צריך ספרים והאישה לוחשת היא מודאגת שהקטנה צריכה חלב טרי אל הלשכה הולך בכל יומיים והם אומרים בינתיים שום דבר ורק התור שם מתארך כפליים ואנשים שאין להם מחר אין אבויות והוא נושך שפתיים מה יעשה שהוא עוד לא עשה חסר עונים יושב בורס ידיים ידיים חזקות בלעות בושה אוי כמה סבל עוד יכול לשאת בן אדם כמוני זה ההבדל בין יש בהם